היי hey לכולם, השבוע אני רוצה לדבר על התרופות האלה, הזריקות החדשות יחסית שמשתמשים בהם היום יותר ויותר לסכרת סוג 2 ולהשמנה, לטיפול בהשמנה. למי שכאן פעם ראשונה, ברוכים הבאים, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל וברוכים הבאים למסר השבועי. הנושא הזה זה נושא שכבר דיברתי עליו לא פעם, גם בווידאואים שלי וגם בבלוגים שאני כותבת, אבל זה, בגלל שזה עם הזמן רק הופך להיות יותר ויותר בשימוש, שווה לחזור על הדברים. אם אתם אוהבים את התוכן של הסרטונים שלי ועוקבים אחריי, אני רוצה לבקש מכם טובה קטנה. אם אתם עושים לייק לוידאו ונרשמים לערוץ היוטיוב שלי, או אה, נרשמים לדף פייסבוק שלי, אין לכם מושג כמה שזה עוזר לעוד אנשים להיחשף למסרים החשובים האלה. תודה רבה. אני קודם כל רוצה אה, להסביר שהתרופות האלה שמזריקים אותם, לסכרת סוג 2 ובהשמנה, אה, הפעולה העיקרית, אני רוצה לדבר בעיקר בעיקר על הנושא הזה של ההשמנה. כי סוכרת סוג 2 המנגנונים שם הם קצת אחרים וזה באמת באמת התרופות האלה מאוד יעילות ולסוכר סוג 2 זה באמת מדברים עליו כgame changer ממש כאילו משנה כללי המשחק בעניין הזה של הטיפול בסכרת. אז בואו נניח את הטיפול הזה בצד כרגע כי כמובן שכל מי שיש לו לא עולה סכרת חייב להקשיב להנחיות הרפואיות ולקחת את התרופות שהרופא או הרופאה אומרת להם. אבל בואו נדבר על הזריקות האלה שמשתמשים בהם, כאשר משתמשים בהם לירידה במשקל. ואני רוצה במיוחד לדבר על זה מול, או גם אפילו ביחד עם, לאכול אוכל אמיתי. זאת אומרת, לעשות דיאטת אוכל אמיתי זה בעצם אומר לאכול אך ורק אוכל שבני אדם נועדו לאכול אותו. אז בואו נדבר קודם כל על מה הזריקות האלה עושות או ההנחות שבעיקר גורמות להם לאנשים לרדת במשקל כשלוקחים אותם. אז מה שהמנגנון פעולה העיקרי שלהם לירידה במשקל זה שהם מאיטים את הקצב של ההתרוקנות של הקיבה. ואז אנשים שבעים הרבה יותר זמן, גם אולי עם הרבה פחות אוכל, הם יכולים להיות מאוד שבעים לאורך כל היום עם יחסית מעט אוכל, וזה גורם לאנשים לרדת במשקל. זה אגב זה לא זה גילו את זה כתופעת לוואי כשהשתמשו בזה בתור תרופה לסכרת. עכשיו בואו נדבר על זה מול אה, לאכול אוכל אמיתי. אוכל אמיתי זה בעצם, מה זה אומר דיאטת אוכל אמיתי או לאכול אוכל אמיתי? זה אומר לבחור לאכול את המזונות שהאלוקים ועידה עם האדמה התכוונו שנאכל אותם. שנחזור לאכול כמו שהסבתא רבא וסבא רבא שלנו אכלו. זאת אומרת לאכול אוכל שהוא כמה שיותר קרוב לטבע וכמה שפחות מעובד. ובאמת יותר ויותר ככל שחוקרים יותר ויותר דל פחמימות או טבעונות או, או עשיר פחמימות ודל שומן וכל זה מגלים שמי שאוכל אוכל אמיתי יורד במשקל. ואגב, וה... גם סכרת סוג 2 וכל המחלות המטאבוליות כמו יתר לחץ דם וכל מיני דברים כאלה, גם השכיחות שלהם יורדת. זאת אומרת, לאכול אוכל אמיתי הוא גם טיפול לסוכרת סוג 2, הוא גם טיפול להשמנה, טיפול שהוא מאוד מאוד יעיל. זה אומר פשוט להפסיק לאכול מזון מעובד, מזון שגורם קלוריה מול קלוריה ליותר השמנה ולמחלות מטאבוליות כמו סכרת, יתר לחץ דם, מחלות לב וכל הדרק שבא אחרי זה. אז בואו נדבר אחד מול השני. אז קודם אני רוצה שנדבר על התרופות. אני... לא בהכרח נגד תרופות שאנשים ייקחו לירידה במשקל. ואני אגיד לכם מתי אני בעד אפילו לקחת את התרופות האלה. נגיד אם יש מישהי ש... מאוד מאוד רוצה לאכול בריא, היא רוצה לאכול אוכל אמיתי, אבל היא בתוך הטרנס הזה של כמיהות ואכילת מתוקים ובצקים והיא לא מצליחה לעשות את זה. עכשיו אני אגיד לכם לרוב האנשים לעשות את זה לבד זה קשה, אבל גם נגיד היא ניסתה תוכנית זאת ותוכנית אחרת ו... לא מצליחה להיכנס למשטר הזה של לאכול אוכל אמיתי והיא באמת באמת רוצה לעשות את זה. התרופות האלה יכולות להיות מאוד טובות ומועילות כדי... להכניס אותה למסלול, להוריד את הכמיהות, להוריד את הטראנס הזה של המעגל קסמים הזה שאוכלים ואז רוצים לאכול ואוכלים יותר ורוצים לאכול יותר, שזה מה שהמזון המעובד עושה, והיא רוצה לצאת מהמעגל קסמים הזה ולהיכנס לכאילו משטר של לאכול אוכל אמיתי והיא לא מצליחה לעשות את זה, לא עם תוכניות, לא עם עזרה. התרופות האלה יכולות להיות רעיון מצוין כדי להתחיל את התהליך, לעשות את זה, ואז לוקחים את זה באמת בצורה מאוד נקודתית ולזמן מוגבל. כמובן, עכשיו, יש עוד אולי זמן שכדאי, שזה, אני כל הזמן אומרת לאנשים בתוכנית שלי, משקל בריא וראש חופשי, שצריך לחשוב מה האלטרנטיבות, כן? אז ברור שאם האלטרנטיבה זה לאכול אוכל אמיתי או לקחת תרופה, תמיד עדיף לאכול אוכל אמיתי, כי אוכל אמיתי זאת התרופה הכי הכי יעילה שיש. אגב, גם לסכרת סוג 2, כן? כי זה בעצם מטפל במקור, במקור, בבסיס של מה שגורם למחלה, שזה... הרבה, לרוב זה העניין הזה של לאכול מזונות שגורמים לעליות בסוכר ואז יש עלייה גם באינסולין ויש עומס על מערכת האינסולין ואז המערכת מתחילה להתקלקל. אז אם אוכלים אוכל אמיתי זה לא מעמיס על מערכת האינסולין וזה הטיפול הכי יעיל שיש, בלי תופעות לוואי, לא עולה כסף, לא צריך מרשם בשביל זה וזה באמת עובד. חוץ מזה, לאכול אוכל אמיתי חוץ מהעניין הזה שזה גורם לירידה במשקל, בלי להיות רעבה, בלי תופעות לוואי, גם מתקנת מצב סוכרת, שזה טיפו... הטיפול בעצם היעיל ביותר שיש לשני המצבים האלה, חוץ מזה, זה יש לזה המון המון יתרונות אחרות. יש לזה תופעות לוואי נהדרות, זה עוזר לאנשים עם בעיות אור, וזה משפר את איכות השינה, ונותן אנרגיות טובות, וגם משפר מצב רוח, כי היום מדברים יותר ויותר על כמה שהמזונות האלה משפיעים לרעה על מצב הרוח, דיכאונות, ואפילו מניה דיפרסיה, ומחלות נפש ממש משמעותיות. אז לאכול אוכל אמיתי, זה הטיפול היעיל ביותר שיש. ואז אני אומרת, מה האלטרנטיבות שלכם? אז אם יש בן אדם שאומר, אין מצב, אני רוצה את הפיצה שלי, ואת הפורקס שלי, ואת השוקולדים שלי, ואת הגלידות שלי, וזה מה אני רוצה לאכול אותם, אני לא רוצה לחשוב על זה, אני לא רוצה להתאמץ על זה, וזה מה שהוא יעשה, ככה או ככה, אז ברור שעדיף. שינסו את התרופה, כי אולי לפחות התרופה יוריד את הכמות שהם אוכלים ויגרום להם להיות שבעים ולאכול פחות ו... וכולי וכולי. אז גם לאנשים כאלה, אז ש... ש... שוב אני אומרת, לאנשים שרוצים לאתחל תהליך של אכילה בריאה ולא מצליחים לעשות את זה, גם לא עם עזרה של תוכניות וכאלה, התרופות האלה יכולות להיות יעילות בשביל לאתחל את התהליך. ולראות את זה כאיזשהו סוג של קביים בתחילת התהליך. אנשים שאין מצב, הם רוצים את האוכל שלהם, לא מעניין אותם הבריאות, כי בואו נחשוב על זה. אם זה מה שאנשים אוכלים, גם אם זה בכמויות קטנות יותר, עדיין זה יכול לגרום למחלות המטאבוליות ולפגוע בבריאות. וזה גם עדיין גורם להרגשה לא טובה. <laughs> ואם נדבר על הרגשה לא טובה, אז בואו נדבר על התרופות האלה. יש להן תופעות לוואי לא פשוטות. המון אנשים מרגישים פחילות, זה גורם לבעיות בטן, שלשולים, אנשים מסתובבים כל היום ומרגישים לא טוב מהתרופות האלה. ומה זה גורם להם? או להפסיק לקחת את התרופה. אפילו על דעת עצמם, שזה לא כדאי לעשות אף פעם, להפסיק לקחת תרופה על דעת עצמם, או שהם ממשיכים לקחת את התרופה, אבל מרגישים לא טוב כל היום. וזה כאילו, זאת האלטרנטיבה הרבה פעמים של התרופות האלה, אז כן, אפשר לאכול עוגה פה ושם, ויכל, זה, ואפשר לרדת במשקל, אבל מרגישים לא טוב. כל היום. וגם, אגב, אנשים שמזריקים את התרופות האלה וממשיכים לאכול את הג'אנק, הג'אנק הזה עדיין, אז אולי אם אתם לא אוכלים פחות, אז זה יזיק פחות, אבל זה לא עושה את האוכל הג'אנק שאוכלים פחות מזיק ופחות גורם למחלות. לעומת זאת, לאכול אוכל אמיתי, ממש... יכול להפוך את הגלגל, הוא יכול להבריא את הסכרת סוג 2, הוא יכול לגרום לבן אדם שהוא קדם סוכרתי לחזור להיות מצב רגיל, ובן אדם שיש לו השמנה, לרדת במשקל בלי להיות רעב, בלי כאילו לספור קלוריות או לספור מנות וזה בלי רעב, פשוט יורדים במשקל לאט ובטוח ובכיף כזה, והם מרגישים גם נפלא כל היום בלי שום תופעות לוואי ובלי שום כלום. אז לסיכום, מה שאני אומרת זה ככה, התרופות האלה יש להן מקום, יש להן את היעילות שלהן, אבל יש להן גם תופעות לוואי. לעומת זאת, לאכול אוכל אמיתי, אל תחשבו שאין לזה מחיר, כמו שאומרים באנגלית, there is no free lunch, <laughs> אין ארוחת חינם. גם פה יש מחיר, כי הסביבה שלנו כל כך עוינת לאכילה בריאה, שמי שרוצה לאכול אך ורק אוכל בריא צריך להתאמץ. צריך להכין אוכל בבית, כי מה שמכינים אוכל מוכן במטבחים מוסדיים ובבתי חרושת ומקומות כאלה, זה יהיה מזון מעובד שהם משתמשים ברכיבים מאוד מאוד נחותים שגורמים למחלות. אז צריך להכין אוכל לבד, צריך לתכנן את האוכל, אי אפשר להיות כזה ספונטני כי... מי שמסתדר עם מה שיש, מה שיש זה הכי זול, הכי זמין, ומה שיש כל הזמן, זה רק האוכל ג'אנק הזה, שגורם להשמנה ולמחלות האלה, שהזריקות האלה מטפלות בהן, כן? כאילו, אמורות לטפל בהן. אז מי שבאמת רוצה לאכול בריא, הבן שלי עכשיו החליט שהוא מפסיק לאכול ג'אנק, והוא באמת הולך ואוכל אך ורק אוכל אמיתי. והוא אמר לי, אימא, לא קשה להפסיק לאכול אוכל לא בריא. קשה לאכול, למצוא ולאכול אוכל בריא והוא צודק כי זה קשה למצוא, צריך להתאמץ יותר למצוא אותו, צריך להתאמץ, להתאמץ יותר להכין אותו וצריך לתכנן את הדברים קצת יותר ולהיות קצת פחות ספונטני. אז זה נכון. לעומת זאת הפרס הוא שיורדים במשקל בלי לעשות דיאטה ובלי להתאמץ ואין תופעות לוואי, זה משהו שהתופעות לוואי הן נהדרות שמרגישים טוב, שיש אנרגיות, שיש מצב רוח טוב, שיש כל מיני בעיות מכאובים ובעיות בטן ואור וכל מיני, כאילו נעלמים ונפטרים, וזה פשוט מדהים לראות את זה. אז יש מחיר, אבל יש הרבה מאוד רווח. לתרופות יש רווח, אבל יש גם את המחירים. ויש עוד מחיר שאני לא דיברתי עליו, וזה המחיר שאנחנו לא יודעים מה הוא. התרופות האלה הן חדשות יחסית, ו... הרבה פעמים קורה עם תרופות שבאמת היו המון המון תקוות בשבילם שעם הזמן ראו לאורך השנים שיש להם נזקים בטווח הארוך שבעצם בסוף הפסיקו להשתמש בתרופות האלה. אז עם הזריקות האלה אנחנו לא יודעים עדיין כי עוד לא עבר מספיק זמן ואנחנו לא יודעים אם יש איזה שהם נזקים בשימוש לטווח ארוך, ואם כן, מה הם יהיו. אז uh, מתחילים קצת לדבר על הדברים האלה, או מקרים כאלה, אבל עדיין, האמת שהמחקר עדיין צעיר מדי בשביל זה. אז לעומת זאת, אוכל אמיתי, כאילו רק לאכול אוכל אמיתי כטיפול בסכרת ובהשמנה, אנחנו יודעים מה האפקט שלו לטווח ארוך, כי ככה בני אדם אכלו עשרת אלפים שנה, זה רק עכשיו, בשנים האחרונות, בחמישים שנים האחרונות, שיש לנו את, שה, באמת זה הפך להיות מגפה, כל ההשמנה והבעיות המטאברליות בגלל המזון המעובד. אז אם מחזיקים לאכול מזון מעובד, אנחנו יודעים בדיוק מה ההשפעה שלה לטווח הארוך, וזו ההשפעה מעולה בתרופות האלה. עדיין אנחנו צריכים לראות ולעקוב ולברר. אז הנה כאן הרבה חומר למזון למחשבה על העניין הזה של טיפול תרופתי בהשמנה ובסכרת סוג 2, לעומת או, בי... או לצד של לאכול אוכל אמיתי. ואם אהבתם את הסרטון הזה, בבקשה תעשו לייק, הרשמו לדף ולערוץ שלי. ואנחנו ניפגש בשבוע הבא. ודבר אחרון, לא לשכוח, שאם אתם רוצים לאכול אוכל אמיתי וניסיתם לבד וזה לא הולך, קישור כאן על התוכניות ושירותים שלי איך לחיות במשקל בריא וראש חופשי. להתראות.